סדנת עבודה ניידת ומושלמת היחידה בעולם. ה-Power8 נותן לך מענה של סדנה שלמה בערכה ניידת אחת. הכלים הנמצאים בערכה: מברגה מקדחה, מסור ג'קסו, מסור עגול, פנס נייד, מסור עגול שולחני, מקדחת עמוד, פלס, פרוז'קטור שולחני. עד היום רכשתם כל כלי בנפרד. מהיום אתם יכולים לרכוש את כולם בערכה אחת. מדויק יותר, נייד יותר, פרקטי. עוצמה, דיוק וניידות שיעזרו לך בכל פרויקט ביתי. מתאים לחובבן ולמקצוען. תהיו מסוגלים לקחת איתכם סדנה שלמה לכל מקום ללא צורך בחיבור חשמל. הכלים מצוידים בסוללה עוצמתית 3 אמפר 18 וולט שמאפשר זמן עבודה ארוך במיוחד. ה-Power8 נותן לך מענה של סדנה שלמה בערכה ניידת אחת.